אחים ואחיות שלי, חשוב להדגיש בנקודה הזאת, אנחנו כואבים על כל חולה וכל שכן על כל נפטר. אנחנו רק טוענים שמה שהם גורמים פה זה נזקים מטורפים למדינה, לגוף, לנפש, למחלות ולתמותה, הרבה יותר ממה שאתם יכולים להעלות על הדעת. וזה הדבר היחיד שאנחנו באים להוכיח כאן. שלום חברים חברות, בדיון הקודם הראיתי איך לשיטתם מאובחנת מחלת הקורונה ואת הדלקת ריאות כגורם מרכזי בנפטרי קורונה. הבאתי לכם את הגרפים הרשמיים של המדינה שהראתה שלא היה שום שינוי בתחלואת דלקת ריאות בשנת 2020 ולא היה שום שינוי גם בתמותה כתוצאה מדלקת ריאות בשנת 2020. בסרטון הזה נראה לכם כל האתרים הכי רשמיים בעולם, כולל הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה בעצמה, ונראה לכם שלא היה שום שינוי לא בתמותה גם לפי המקורות הכי רשמיים בישראל ובעולם. בואו נתחיל. זה אתר קנואמה. חשוב לי בנקודה אותי להסביר לכם איך אנחנו מודדים תמותה, לוקחים את כמות הנפטרים, מחלקים אותם בכמות האוכלוסייה באותה שנה, וככה אנחנו מגיעים למספרים. אז עשינו את השקלול הזה, אתר קנואמה, אתר של סטטיסטיקה, 5.3 פטירות ל-1,000 איש. בואו נראה. 17.53, 16.54, 2019.53, 2020.53. אין שום שינוי בתמותה. אתר מקרוטרנדס, אתר נוסף שעושה סטטיסטיקות, גם כאן 5.33, 5.32, 5.32, 2020, 5.31. שום שינוי בנתוני התמותה, גם כאן. לא מאמינים לאתרים בחול? בואו ניכנס ללמ"ס, בואו נבדוק כמה נפטרים. למ"ס מפרסם כל כמה זמן פטירות. בואו נסתכל בדוחות של הפטירות. ככה נראה הדוח, כל שנה אנחנו רואים כמה יש נפטרים. אל תתייחסו למספר נפטרים, ככל שאנחנו גודלים במספר, האחוזים באופן יחסי הם גודלים. אז אנחנו מסתכלים בסוף בשקלול, מחלקים כמו שאמרתי לכם את כמות הנפטרים בכמות האוכלוסייה ויודעים כמה נפטרו פר 1,000 איש. אתר ויקיפדיה משתמש בנתונים שהראיתי לכם של הלמ"ס. בואו נגלול למטה לשקלולי תמותה. פטירות ל-1,000 איש, כמו שאתם יכולים לראות, 96 היה לנו 6.1 ואז עלה ל-6.2 ואז ירד ל-6.1 וירד ל-6.0, 5.8, 5.6, 5.5, 5.5, 5.4 2010 5.2 עלה ל-5.3 עוד פעם ירד ל-5.2, ב-2015 עוד פעם עלה ל-5.3, ירד ל-5.1, ירד ל-5.0, 2019 לא היה שום מגפה, עלה ל-5.1, 2020 עלה ל-5.2, ופה יש 5.3 ופה יש 5.4. בואו נראה, אולי ה-0.1 זה קשור לקורונה, נכון? קודם כל אנחנו רואים שמבחינה סטטיסטית אין פה שום שינוי, 5.2, 5.2, 5.3, 5.4, יש ירידות ועליות בטח ב-0.1. נקודה קטנה לסיום, אומרים לנו תאונות, מה תאונות? סתם שתדעו, כמו שראיתם לא היה שום שינוי, אבל היה שינוי קטן בתאונות באמת, היה 53 נפטרים פחות. מתוך 50,000 נפטרים, זה מה שהיה ההבדל בתאונות, שאומרים לנו, היה פחות תאונות. טוב, בוא נראה, אולי בינואר היה איזשהו שינוי. אז בוא נשמע את המנהלת המרכז לבקרת מחלות הישראלית, נראה איזה קסם עכשיו יש להם לשלוף מהכובע. בוא נשמע. ונקודה מעניינת נוספת, שלמרות כל הדיווחים על עשרות מתים ביום מן הקורונה, בחודש ינואר, לפי נתוני משרד הבריאות, שדווחו על ידי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, אין עודף תמותה. נכון. אז הקורונה לקחה את מקומה של השפעת בהקשר הזה. פרופסור ליטל קניין בוקר טוב. סיכום, כמו שראיתם, 2020 עד ינואר 21, לא היה שום שינוי בנתוני התחלואה, ולא בנתוני התמותה כמו שראיתם בסרטון הזה. בסרטון הבא נראה לכם את הנזקים המטורפים שהם גורמים על ידי המסכות, על ידי ההגבלות, על ידי הריחוקים, על ידי הבידודים. ניפגש בסרטון הבא.